יש לנו מערכת משוואות x בריבוע פלוס y בריבוע שווה 74, והמשוואה השנייה זה x בריבוע y ועוד xy בריבוע שווה 12xy. זאת המערכת. אנחנו צריכים להתיר את המערכת, כלומר למצוא נקודות שמקיימות את שתי המשוואות. סליחה, פה כתוב xy, 12xy. עכשיו, דבר ראשון שאני רוצה לעשות זה לחלק ב-xy. עכשיו, אם אני מחלק ב-xy, אני רק צריך לשים לב שאני לא מחלק בטעות ב-0. אז אני צריך ש-xy לא יהיה שווה 0, כלומר ש-x לא יהיה שווה 0 וש-y לא יהיה שווה 0. עכשיו, בגלל ששתי המשוואות מוגדרות ב-x שווה 0 וגם ב-y שווה 0, אז אני פשוט צריך להפריד למקרים ולבדוק מה קורה אם x שווה 0 ומה קורה אם y שווה 0. אז אם x שווה 0, אז כמובן פה יש לי 0 ועוד 0 שווה 0, וכאן מה שיש לי זה פשוט y בריבוע שווה 74. אז y בריבוע שווה 74. אם אני עושה שורש לשני אגפים, בצד ימין יהיה לי שורש 74, בצד שמאל שורש של y בריבוע זה ערך מוחלט של y. אז y שווה פלוס מינוס שורש 74. באותו אופן, אם y שווה 0, בדיוק אותו תהליך, x בריבוע שווה 74, ערך מוחלט של x שווה שורש 74, x שווה פלוס מינוס שורש. אז טיפלנו במקרה ש-x שווה 0, טיפלנו במקרה ש-y שווה 0. אפשר לחלק, אני רק ארשום לעצמי כרגע בצד, שיש לנו את 0 פסיק שורש, את 0 פסיק מינוס שורש, את שורש פסיק 0, ואת מינוס שורש פסיק 0. אלה 4 נקודות שמקיימות את שתי המשוואות. עכשיו אני יכול לחלק ב-xy, כי טיפלנו במקרה ש-xy שווה 0. אז זה חלקי xy יישאר לי x, זה חלקי xy יישאר לי y, זה חלקי y יישאר לי 12. עכשיו מכאן יש כל מיני כיוונים שאפשר ללכת אליהם. אני, מה שאני מעדיף זה להעלות כרגע את שני האגפים בריבוע. אני אקבל פה x בריבוע ועוד 2xy ועוד y בריבוע שווה ל-12 בריבוע, ואז אני אוכל לחסר את האגף הזה מהאגף הזה ואת האגף הזה מהאגף הזה, ופשוט יישאר לי 2xy שווה להפרש בין אלה, ואני אוכל לבטא את x באמצעות y ולהציב את זה באחת מהמשוואות. בוא נראה. אז יש לי x בריבוע ועוד 2xy ועוד y בריבוע שווה ל-144. עכשיו שימו לב שכשאני מעלה משהו בריבוע, אז אני מוסיף לעצמי פתרונות, כי נניח אם עד עכשיו הנקודה, נניח 4 פסיק מינוס 16. אם עד עכשיו היא לא קיימה את המשוואה הזאת, אז עכשיו היא כן תקיים את המשוואה הזאת. כן, x ועוד y במקרה הזה יהיה שווה מינוס 12, ומינוס 12 לא שווה ל-12, אבל כאן מה שכתוב זה x ועוד y בריבוע, שזה מינוס 12 בריבוע, וזה כן שווה ל-144. אז מה שאני צריך לעשות זה שאחרי שאני אעלה בריבוע ואני אמצא כבר פתרונות על ידי השוואה למשוואה השנייה, אני אצטרך להציב את הנקודות שאני אקבל במשוואה הזאת המקורית, כדי לבדוק אם הפתרונות שקיבלתי זה בגלל שהפתרונות האלה נוספו לי כי העליתי בריבוע, או כי זה באמת הפתרונות של המשוואה המקורית. טוב, אני אעתיק את המשוואה העליונה עכשיו כדי שיהיה לי מסודר, רק x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 74. עכשיו אני מחסר את שתי המשוואות. לחסר את שתי המשוואות זה אומר אני לוקח את האגף הזה ועושה פחות האגף הזה, ואת האגף הזה פחות האגף הזה, וזה מותר בגלל שהאגף הזה והאגף הזה שווים, אז בעצם חיסרתי את אותו גודל משני אגפים, עשיתי פעולות שוות על שני אגפים, שמרתי על השקילות המתמטית, הכל טוב. אז ה-x בריבוע ייפול עם x בריבוע, y בריבוע ייפול עם ה-y בריבוע, יישאר לי 2xy, וזה יהיה שווה ל... 144 פחות 74 זה פשוט 70, אז xy שווה 35, אז y שווה 35 חלקי x. שימו לב שחילקתי ב-x, כי x לא שווה 0, כי כבר טיפלנו במקרה ש-x שווה 0. כרגע אנחנו מטפלים בכל מקרה אחר שבו x או y, אף אחד מהם לא שווה 0. טוב, אז קיבלתי את y כתלות ב-x, עכשיו אני יכול לחזור להציב את זה בכל אחת מהמשוואות שאני רוצה, ואני חושב שהכי כדאי זה לחזור להציב את זה במשוואה הזאת, כי אמרנו שבמילא את הפתרונות אנחנו נצטרך לבדוק עם המשוואה הזאת, כי זאת המשוואה המקורית לפני שאלינו בריבוע והוספנו פתרונות. אז אם אני עכשיו מציב את ה-y כתלות ב-x בתוך המשוואה הזאת, אז אני מאמין שאני אקבל רק פתרונות שהן באמת הפתרונות של המשוואה המקורית. ליתר ביטחון אנחנו נוכל גם לבדוק אחר כך. אז אני מעתיק עכשיו את המשוואה הזאת ומציב את ה-y שמצאנו, שלי x ועוד y שזה 35 חלקי x שווה ל-12. אני מכפיל ב-x כי x לא שווה 0 וכבר טיפלנו במקרה הזה. x בריבוע מינוס 12x שווה 35. x בריבוע מינוס 12x פלוס 35 שווה 0. אני עושה טרינום, x מינוס 7, x מינוס 5 שווה 0. אז יש לי את x שווה 5, יש לי את x שווה 7. אם x שווה 5, אז 5 ועוד y שווה 12, y שווה 7. ואם x שווה 7, אז y יצטרך להיות 5. אז יש לי כאן את הנקודות 7 פסיק 5, 5 פסיק 7. כן, אני יכול ליתר ביטחון לקחת את הנקודות האלה, באמת להציב אותם פה ולראות שאני מקבל 12 ולא מינוס 12. וזה כל הפתרונות, כי טיפלנו ממש בכל מקרים. טיפלנו אם x שווה 0 או y שווה 0, ובכל מקרה אחר ש-x או y לא שווים 0, אנחנו רק יכולנו להסתכן בלהוסיף פתרונות, וגם את זה בדקנו שלא הוספנו פתרונות מיותרים. אז זהו, זה כל הפתרונות האפשריים.